כרגע, בזמן הנתון שאנחנו נמצאים, יש קבוצה שהגיעה כנראה מהלילה ויושבת פה. ננסה מה שנקרא בשיח טוב ובשיח להוציא אותה מפה, וברגע שהוצאנו אותה מפה, מייצרים שלושה קווי הגנה. אחד זה המחסומים, חיים, כמו שאמרנו, למחסומים התווספו כוח של מג"ב דרום, שיחד עם משטרה צבאית. מחסומים מאוד חשובים, מאוד משפיעים. כל אוטובוס שמגיע, כל רכב אזרחי שמגיע ומתכוון להגיע למעבר באמצעות צו שטח צבאי סגור, מסבירים לו שהוא לא יכול להיות פה, מפרססים אותו ויוצאים. מה שאני רוצה שתעשו, שיסיימו להתפלל, יתפלו את האוהלים שלהם, תרכזו את כל הציוד פה בצד, תתרכזו עם הציוד ואני אתחיל להכניס את זה. בסדר? אני רוצה להתעסק בטאג, זהו, יאללה. לקחתי אותו, בסדר. קח אותו לנתיבות. כל המסגרות של קרם שלום, כרגע התחלנו להזיז מסעיות פנימה, שכל אחד במערך שלו יהיה חזק. מהודי, חיים, מחסומים, נא לאשר.